בואי אליי. נו, איך אתה מרגיש עכשיו? שעתיים וחצי בעזרת השם יהיו שוות. או, אתה רואה, היה לך שווה. תוריד את המשקפיים רגע. תמדי על ידי את. תשמע, אולי לא התכסדה את הכובע. מפריע לך? לא, לא, לי לא. אם לך לא מפריע ולא לא מפריע, אז מה אכפת לי? אני... הכובע לא ייפול. אז הכי טוב שיצלם את הכל, אבל אני לא נוגע בזה. יופי, תחבק עצמך בבטן. ארי, אני אתן קצת עזרה. אני אתן לך את כל העזרה, למה קצת? אתה לא יושב, ואם הוא אומר לך רוץ, לפתוח לך את הקצה, איליה. לא, אני עושה. כשהוא אומר לך רוץ, אתה רץ בלי חשבון, גם באוויר אתה רץ. יופי, בדיוק משאב נהדר. אתה לא יושב. לרוץ? לרוץ? לרוץ, לא לשבת, לרוץ. לרוץ, לא לשבת, לרוץ רק. לרוץ, צעדים ארוכים, צעדים ארוכים. יצאתי. אתה יכול לשבת נוח, כמו בקורסת טלוויזיה, להסתכל National Geographic במסך הנוח. High definition, 3D surround. היום שידור חי, טבע ישראלי. איך הרגשה? טובה, טובה. טובה? שווה לחכות. וואי, איזה טוב השם. כן, כן. סליחה על המתנה, אבל אריה... תראה שזה... לא היה רוח מה שצריך, עכשיו יש. עכשיו הכל בסדר. רואה אונייה ישנה ששקעה בתוך המים? אז אונייה? זה טיטניק. שמעת הסיפור הזה? שנתקע עם גרחון. אתה עם מים שקופים בתוך אחורה. טיטניק, באותיות זהב. עכשיו אתה רואה שזה טיטניק? כן. אתה עם מים שקופים כתוב, זה מה שאני אומר לך. עכשיו לא רואים, אבל בדרך כלל זה כן. פה בצד ימין זה ואדי של ליאונרדו דיקפריו. אם אתה עולה למעלה למעלה, אתה רואה שם שיחים? זה הקבר של ליאונרדו דיקפריו. אתה יכול לבקר אותו. אחרי תסוף. למטה חוף, לוגיסטים, בנות בלי חזיות, גברים בלי תחתונים. כל החוף הזה, עד הווינדי. זה בית של בר רפאלי, זה מלון בוטיק ארסוף חדש, רק פתחו אותו בינואר. יש משהו דומה לזה, איפה אני הייתי? הייתי ליד נהריה, יש משהו גם דומה. שוב כזה קטן יפה.
איך הרגשת? הכל בסדר? מטורף, מטורף. לא בא לך להקיע, הכל טוב? לא. שב בפנים, פושינג בפנים, שב נוח. כן, יפה. תשחרר, יפה מאוד. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. נכון? מותר לנשום, מותר לנשום, הכל בסדר. טוב. הופה! טוב לגמרי. איך הרגשת? הכל בסדר? מטורף. אתה חי ונשם? עוד סיבוב, עוד סיבוב, בוודאי, יש לנו זמן. כל הטבע ככה הוא לא נגמר, אין סוף, אה? כן, בוודאי.
היה מטורף. יופי, איך אתה מרגיש? מטורף, מטורף, מטורף. הכל בסדר? מעולה. נחיתה אקסטרים. לא, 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 זה בסדר, זה בסדר. תן לי להוציא לך את הכובע. תעשה שלום למצלמה, תספר איך היה לך, אתה זכית לאור מן ההפקר, זכית, תגיד תודה רבה לאיליה, איך היה גם לך? אחלה.